Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. מתי נכנסתם בגטו? ב-15 לאוגוסט 41 גמרנו את הגדר והגטו נסגר. אתם בעצמכם... היהודים בעצמם בנו את הגדר, בנו את הגשר שקישר חלק אחד של הגטו שנקרא הקטע הקטן, שקשר עם הגטו הגדול, וב-15 באוגוסט סגרו את השער. עוד לפני סגירת השער, אני רוצה להגיד שהגזירה הזו להיכנס לגטו נראתה אז לפנינו כנס, כהצלה, כי היהודים רצו להסתגר מהר לתוך איזה שטח סגור כדי להשתחרר מהזוועות היומיומיות ומהמכות היומיומיות. אבל כנראה שגם הגדר הזה לא הציל אותנו. כמה ימים לפני שנסגר הגטו, ויהודים הלכו בשיירות של עגלות וברגל וסחפו את המטלטלים שלהם לתוך הגטו, אז ביום חמישי אחד, והוא נקרא גם אצלנו היום החמישי השחור, נלקחו יותר מ1,000 איש והם נעלמו. זה היו גם כן כמה ימים לפני סגירת הגטו. כמה ימים אחרי סגירת הגטו, שאנחנו כבר קיווינו ששם בתוך הגדר ייתנו לנו לנוח קצת, לנשום, אז כבר בימים הראשונים קיבל ההלטסנרד בקשה למסור להם לאסוף אינטליגנטים. אלטסנרד זה נקרא שם? אלטסנרד. מועצת הזקנים. מועצת הזקנים. לאסוף אינטליגנטים כדי למיין ארכיביון בעיר. וביקשו באופן מיוחד שהאנשים האלה יהיו צעירים, אינטליגנטים, בעלי השכלה גבוהה, מלובשים טוב, ומובן מאליו שלראשנו לא בא, שכאן יש מרמה, ואנחנו אספנו את האנשים הכי טובים בגטו, והיו כאלו הרבה שהתנדבו, כי חשבו שזו תהיה עבודה מעניינת לפי ההשכלה שלהם, ומעל 530 וכמה איש עזבו את הגטו, השאירו מובן מאליו משפחות, נשים רובם היו נשואים, צעירים, וחיכו לשובם, הם לא חזרו, חיכו יום, יומיים, ורק כך נודע לנו שהם הוצאו מאחורי לעיר קובנה ושם כולם נורו. זו הייתה מובן מאליו המכה הראשונה בתוך הגדר כבר, בתוך הגטו המסוגר. ואז ראיתם שהחומה הזאת... אז ראינו שהגדר הזה לא יגן עלינו. כן. ואחרי האקציה הזו של האינטליגנטים, כל אקציה הייתה לו השם שלו, האומלל. מובן מאליו נשארו הרבה מאוד נשים. דוקטור פרץ, אתה גינקולוג. היו לידות בגטו בזמן הכיבוש הנאצי? דוקטור פרץ, אתה יכול לשבת. תודה רבה, בבקשה. היו לידות מובן מאליו, כי בגטו נכנסו נשים בהיריון בכל חודשי ההיריון. מה הייתה הפקודה לגבי אישה הרה? הייתה פקודה ביולי 42, הוצאה פקודה, אסור לנשים להרות וללדת. איזה נשים? לנשים בגטו, לנשים יהודיות. כן. ואנחנו מוכרח להגיד את האמת, גם האלטסנרד וגם הרופאים לא לקחנו את הפקודה הזו יותר מדי ברצינות, כי כל פעם שהיינו מקבלים איזו מכה חדשה, צריך היה לעבור כמה זמן כדי להאמין ולהסתגל למכה הזו. אבל אחרי שבאה אליי אישה בחודשי הריון גבוהים, והיא אמרה לי שפוגש בה אססמן ברחוב, בסמטה אחת בגטו,
ולקח את הכתובת שלה ואמר שהוא יבוא כעבור שבועיים ואם לא תהיה בהיריון הוא יהרוג אותה, אז היה לנו ברור. ואז אני קיבלתי כגינקולוג בגטו את הפקודה מהאלטסנרט להפסיק את כל הריון והריון שיבוא אלינו. ואז רק עשינו סידור ופעלנו אצל הגרמנים שרק בחודש שמיני ותשיעי כבר להשאיר לולדת ועד חודש שמיני להפסיק. מובן מאליו כרופא עמדתי בפני בעיות רפואיות קשות מאוד, כי להפסיק הריון בחודש שישי ושביעי זה ניתוח קשה. התנאים היו רעים מאוד, היה זמן כשעברנו את הגטו הקטן ושרפו את הבית חולים, היינו בלי בית חולים, כל הניתוחים האלו וכל הפעולות היו נעשות בתנאים הכי רעים, במטבחים, בעליות קטנות, בצפיפות איומה, ומובן מאליו שהיו גם קורבנות. אבל האלטסט היהודי שלנו, ראש הוועד היהודים היה גם כן רופא מפורסם בקובנה, רופא פנימי, הוא הבין את הבעיות האלו, והוא אמר לי שמותר לנו להפסיק הריון בגלל סכנת חיים של האישה. כאן לפנינו סכנת חיים של האישה בכל מקרה, ולכן עליך להפסיק כל הריון. ואנחנו היינו מפסיקים כל הריון שיש, אבל היו נשים, הייתי אומר, שהראו סימני גבורה, שלא רצו בשום אופן להפסיק את ההיריון שלהם, ומובן מאליו שבמקרים כאלה אנחנו עודדנו אותן, אף על פי שאני עכשיו מרגיש את עצמי אשם, שגם אני הייתי מעודד אותה והייתי מוסיף לו כוח וכל מיני הופעות בחוץ או בשורות איזשהן שהיו מבשרות את המפלה של היטלר, היו מעודדות את האישה להשאיר את ההיריון. ואני זוכר מקרים כאלו לרוב. אני זוכר עורך דין אחד שבא עם אשתו אליי, שחיכו הרבה שנים לילד והיא לא הרתה, והנה היא באה אליי בגטו ואמרה, אני בהיריון, אבל אני לא רוצה להפסיק את ההיריון. הנה עכשיו יש הקונפרנציה בקזבלנקה, ואולי הקונפרנציה הזו, כמו תמיד אנחנו יודעים, קיווינו לכל קונפרנציה שאולי תביא איזושהי גאולה לנו, אולי אנחנו נחכה, אם היא יכולה לחכות עם ההפלה, עד גמר הקונפרנציה בקזבלנקה. מובן מאליו שאמרת את יכולה, ומובן מאליו שקזבלנקה לא הביא לנו את הישועה, וככה על יד כל מאורע פוליטי היו באות נשים ושאלות אולי לחכות עוד כמה זמן עד הפסקת ההיריון. היו גם כאלה שסיכנו ולא הפסיק את ההיריון, ומובן מאליו שגורלם היה מר, אחר כך, אחרי זה שהשמידו את הילדים, גם הילדים האלה הלכו. אנשים שאסור היה ללדת היו מתחפרות בתוך הקרים, לא היו צעקות, לא היו מוציאות הגה כדי שלא ישמעו בחוץ את הצעקות שלהם, וגם נתבקשת על ידי האלטסנרט ללכת ללידה רק אז כשאני נזעק על ידי מיילדת או אחות אם יש איזה סיבוך, ולא לבוא ללידה עם מי נורמלית, כי על ידי זה אני יכול לעורר את החשד של הסביבה. מועצת הזקנים שלכם הייתה מקובלת על היהודים. מועצת הזקנים הייתה מקובלת כי בראשה עמד יהודי בעל מוסר גבוה, ויודענו שהוא כואב את כאב הגטו, והגן על האינטרסים עד כמה שאפשר היה להגן בכבוד, וכל הוועד היה מקובל. מה היה שמו? דוקטור אלקס. הוא היה אחד מהרופאים המפורסמים בליטא, שמת בגטו דכאו אחר כך כשהוציא אותנו לדכאו. כן. ספר לנו משהו על הילדים בגטו קובנה, דוקטור פרץ. אני חושב שאולי הטרגדיה הכי גדולה שהעם היהודי עבר, זו הייתה טרגדיית הילדים. הילדים בגטו גם היו משחקים, צוחקים, והמשחקים שלהם השתקפה כל הטרגדיה של העם היהודי.
הם היו משחקים בקברים. הם היו חופרים בור ושמים שם ילד וקוראים לו היטלר. הם היו משחקים בשער של הגטו, חלק של הילדים היו גרמנים וחלק של הילדים היו יהודים, והגרמנים היו צועקים וזועפים ומכים את היהודים. הם היו משחקים בהלוויות, לוויות. כל המשחקים האלו, הילד היהודי היה מבוגר לפני זמנו. אנחנו תמיד התפלאנו איך שילדים בגיל 3-4 הבינו את כל הטרגיות של המצב, איך הם השתדלו לשתוק כשנחוץ היה, איך הם ידעו להסתתר. אנחנו בעצמנו לא האמנו שילדים קטנים, כשאנחנו רצינו לתת להם זריקה של אמצעי שינה, היה אומר לי, זה תות אחד דוקטור, לא צריך, אני אשתוק, אני לא אצעק. תמיד התפלאנו על הבגרות הזו של הילדים הקטנים. מובן מאליו, שיא הזוועה בגטו קובנה הייתה האקציה של ילדים. זה היה ב-44 במרץ, בסוף מרץ. כמו שאמרתי, כל מכה ומכה שהיינו מקבלים חשבנו שיותר גרועה לא יכולה להיות. וההורים בגטו נחלקו לשני חלקים. חלק אחד השתדל למצוא מקום בשביל הילד כדי להוציא אותו החוצה, בכל מיני דרכים, אם זה במזוודות, אם זה בעגלות, מכוסים. לאן החוצה? אל מי? החוצה למסור אותם, אם היו מוצאים איזשהו סידור עם ליטאי, או בכפר או בעיר, או בשביל כסף, או איזה קשרים אחרים, וחלק מהילדים האלו היו חוזרים בחזרה בגטו אחרי כמה זמן, וחלק מההורים ששלח אותם עברו חוויות קשות מאוד, כי פתאום הילד או נעלם, לא ידעו איפה הוא, או שהיו פתאום מופיע בגטו על יד הגדר, והיו מכניסים אותו, הכסף לקחו ואת הילד היו מחזירים. אבל היו הורים שהחליטו לא למסור את הילדים ולמות יחד איתם. אני השתייכתי לאלה ההורים, כי שמעתי כל כך הרבה זוועות על הילדים הבודדים שמסתתרים איפשהו במקומות בודדים, לבד, בלי שפה, בפחד מוות. החלטתי נמות עם הילד ביחד. אבל התברר אחרי הקינדראקציה, בזמן הקינדראקציה, שזה כמעט בלתי אפשרי לעשות. שיכולה להיות סיטואציה כזו שהילד הולך ואתה נשאר בחיים. וזו הייתה בשביל ההורים סיטואציה שאי אפשר לנסוע אותה. ורק אחרי הקינדראקציה התחילו כולם לחפש איזשהם אמצעים, וחלק קטן מאוד של הילדים נשארו אחרי הקינדראקציה, רק אלה שהסתתרו בבונקרים ולא נמצאו. מה זאת הייתה הקינדראקציה? זה היה אחרי איזו תקופה די שקטה באופן יחסי בגטו, ואנחנו לא חיכינו ולא ציפינו לשום הוראות. פתאום, כי המשטרה שלנו, היהודית, בגטו, קיבלה פקודה מחר להופיע בבוקר נקיים ומצוחצחים במקום ידוע, כאילו עם תירוץ לקבל אינסטרוקציות בקשר להתקפת אוויר. את המשטרה הזו לקחו, האוכלוסייה בגטו לא ידעה על זה, אבל בבוקר מוקדם נכנס פתאום אוטו לתוך הגטו והודיע ברם קול, כל אחד שיופיע בחוץ יומת. והקול הזה הולך והתגבר ועבר את כל סמטות הגטו. באופן אינסטינקטיבי אולי, ויותר בגלל זה שאנחנו כבר ידענו שמשהו קרה בגטו שכן, בשבלי, עם ילדים, האימהות פתאום התפרצו בצעקות ילדים, הרגישו כאילו שהסכנת ילדים הגיעה. ואז חלק מהאימהות בבתים, איפה שהיו מרתפים, איפה שהיו מלינס כפי שקראו להם, ירדו עם הילדים מהר לתוך המלינות. בתוך הגטו נכנסו אוטומובילים עם מוזיקה. בתוך האוטומובילים ניגן פטפון, כדי לא לשמוע כנראה את צעקות הילדים, ובין רגע זוגות
גרמני ואוקראיני, התפשטו לכל החצרות של הגטו, והתחילו להוציא את הילדים שמצאו בדרכם. היו מכניסים אותם לתוך האוטומובילים, לפעמים גם עם זקנים, סבות או סבתות, והיו מעבירים אותם לכיוון בשבילנו אז לא ידוע. כמה ילדים? הריאקציה של הילדים נמשכה 2 ימים. אני ביום הראשון שכבתי עם הילדים במרתף, הזרקתי להם סמי רפואה, וכל הילדים, 17 ילדים היו אצלנו במרתף, ואנחנו את היום הזה עברנו בתוך המרתף. כשיצאנו מובן מאליו נודע לנו על ילדים של ידידים שהלכו, ביום זה הלכו 1,000 ילדים. 1,000 ילדים. כן. למחרת חשבנו שהזוועה נגמרה, אבל פתאום האנשים אז לא הלכו לעבודה, היה אבל כבד בגטו, מכל בית כמעט נקרא ילד, ולמחרת פתאום האנשים עמדו בחוצות, התפוצץ משהו כאילו, ונכנסו שוב היחידות האלו, ושוב כל אחד רץ לתוך המרתף שלו. אני אז החלטתי, שמתי את הילד שלי עם אשתי לתוך המרתף, שם היה מדף כזה שכיסה את הכניסה. לפני שהילדים נכנסו, אני עוד כל פעם האמא הייתה מגישה לי את הילד באשנב הזה, ואני הייתי מזריק לו תרופות שישתוק, ואני עליתי הביתה וישבתי בקומה שנייה על יד החלון, והסתכלתי מה קורה ברחוב. מה ראית? אני ראיתי סצנות מרעידות. זה היה על יד בית החולים. אני ראיתי אוטומובילים שמזמן לזמן ניגשים עליהם אמהות עם ילדים או ילדים בלי אמהות. מאחוריהם הולכים שני גרמנים עם רובים, כאילו הם מובילים גזלנים, וזורקים אותם לתוך האוטו. אני ראיתי אמהות שצעקו, היא רוצה לגש, 3 ילדים לקחו אצלה, והיא ניגשה לאוטו והיא צעקה לגרמני, תן לי את הילדים, אז הוא אמר, כמה אצלך? 3, 1 את יכולה לקחת. והיא עלתה לאוטו וכל 3 הילדים הושיטו את ראשיהם אליה, ומובן מאליו שכל ילד רצה ללכת עם האמא, האמא לא יכלה לבחור וירדה לבד מהאוטו ועזבה את האוטו. אמא השנייה תלתה על האוטו ולא נתנה לו לנסוע, והאוטו נסע וכלב ניגש ונשך בה, והם היו שם עם כלבים. אמא אחת הלכה עם 2 ילדים, זה אני ראיתי מחלוני, והיא ביקשה שהגרמני יחזיר לה ילד אחד. הוא לקח את הילדה בכתף וזרק לה. סצנות כאלו היו כל היום. אחר כך אני יורדתי מהבית שלי על יד בית החולים שהיה ונכנסתי לבית החולים. שם בבית החולים שכבו חוץ מחולים גם ילדים חולים. ואז בא קבוצה 3 איש, ביניהם היה דוקטור במישן עד כמה שאני זוכר, שהוא כאילו היה הממונה על הרפואה בגטו, והודיע לנו שידוע לו שילדים מסתתרים מתחת למזרונים או מתחת למיטות של הבית חולים. והוא חוזר כעבור שעה, ואם אנחנו לא נמסור את הילדים, כל הצוות של בית החולים הולך יחד איתם. מובן מאליו, בבית חולים התחילה פאניקה קשה, שם היה לנו ברק איפה ששכבו חולי עם מחלות מדבקות. ומעניין שבמעברק הזה הגרמנים פחדו לא להידבק, ולשם לא היו נכנסים. היו כמה ילדים שהסתתרו בתוך הבית חולים, ולקחו אותם, הכניסו אותם לצריפים של המחלות המדבקות, השכיבו אותם במיטות, עשו להם מהר גיליונות חום, ושם הם לא נכנסו. גרמני אחד שנשאר איתנו,
כנראה מדרגה יותר נמוכה, הודיע למפקדים שלו כשהם חזרו, שהוא בעצמו עבר את כל החדרים ולא מצא איש. הם לקחו שם רק 2 זוגות, היה שם רופא אחד זקן ששכב חולה, עם עוד יהודי אחד, והסתלקו מהבית חולים. מה הם לקחו 2 זוגות? לא הבנתי. הם לקחו 2 זקנים, זוגות. זקנים. רופא אחד היה זקן שם שכב חולה, דוקטור קבקר היה שמו, עם אשתו, ולקחו אותם לאוטו הזה. אני בינתיים חזרתי שוב הביתה, ומהחלון הצצתי שוב לכל מובן מאליו, העצבים שלי גם כן לא החזיקו מעמד, כי אני ראיתי שמלמטה, בתוך החצר שלנו, נכנס גרמני אחד עם אוקראינים גרזן, ואני שמעתי מכות והריסות, כאילו למטה הורסים ומחפשים את הבונקר, ואני חשבתי, הנה עוד רגע, וגם אשתי והילד שלי יופיעו ברחוב, כמו שהיו מופיעים מכל בונקר ברחוב, אבל לאשרי הם לא מצאו את הבונקר ויצאו ריקה מהחצר. ככה זה נמשך יום שלם, ובסוף היום הסך הכל היה 300 ילדים ביום זה. מובן שבגטו נשארו עוד ילדים, אבל כבר לא באופן כשר, מפני שילד כבר לא צריך היה להיות בגטו. ואז הילדים, אני זוכר, הבן שלי בבוקר, הוא היה הולך וחיפש מקום איפה להסתתר, והתייעץ איתי. היה פותח ארגז, נכנס לתוך הארגז, סוגר את... בן כמה הוא היה? הוא היה אז בן 7.5. 7.5. הוא היה סוגר את הארגז ושואל אם רואים אותו. הוא היה נכנס לארון, סוגר את הארון, מסתכל דרך חלונות אם הוא לא רואה גרמני. זאת אומרת, הפחד הזה של הילדים שהם עברו אחרי 2 הימים האלה וידעו מה שנעשה, כחברים שלך הלכו, שכנים שלך הלכו, והקושיים להחזיק את הילד בגטו נעשו בלתי אפשריים. ואז מובן אליו גם ההורים שחשבו קודם למות יחד עם הילדים, חיפשו כל הדרכים להוציא אותם בצד השני של הגדר. במקרים מסוימים גם הצלחתי. במקרים מסוימים הצלחנו, וכמה עשרות ילדים בכל זאת ניצולו בדרך זו. מי זה היה, דוקטור בנקר, או מה השם של זה? דוקטור לגבי השאלה היהודית בשטחי המזרח הכבושים חייבים להתבצע לאור ההנחה שהשאלה היהודית חייבת למצוא פתרונה הכללי בכל שטחי אירופה. מה? 2. סליחה, מר אוזנר. בבקשה. זה נושא סימן 8.2 המכתב הזה, כן? Der Reichsführer SS und Chef der deutschen Das Inneren, כן. מי זה? הפנייה גם הקודמת, אדוני, לגבי התיקון לבראונה מאפה, אין לי פה כבר העתק, אני נתתי את האחרון שלי, הולכת, אם אינני טועה, דרך משרד הפנים. כן, der Reichsführer SS und Chef der deutschen Polizei im Reichsministerium des Innern. אינרן, כלומר גם פה פה זה Reichsministerium. הפעולה היא בסמכות אחרת. נו, על סמך מה אדוני אומר, רגע, Sachbearbeiter Sturm beim Kirchen. ודאי. וההסתמכות במשלוח התיקונים הוא על המכתב מ-10 לינואר. Der vom Reichsamt festgelegten zum Abdruck zu bringen. בית המשפט יועיל לבדוק את האסמכתה למסמך, היא אותה אסמכתה, המסמך מתאים. Herr Präsident, kann mir das Aktenstück herübergegeben werden, der Post nach Bedenken? Ich habe das Aktenstück selbst nicht hier durch einen Schreibfehler. אדוני בית הדין, אוכל לקבל את המסמכים
לקצין יש חששות, אולי יוכל לקבל את זה, לי אין המסמך לפניי. אדוני יכול לתת לדוקטור סרווציוס את לצערי, המסמך? לא נשאר. נשאר לי. כן. אני יכול לתת את 1088, זה יש לי זה מה שאדוני רצה? דוקטור סרווציוס. רגע, אז נקרא את זה. Also, darf ich etwas bemerken? Es ist die Abteilung 2. Das ist ein Mann namens Billfinger, der ja auch unterschrieben hat im Auftrag. Also nicht die Abteilung Eichmanns, die das hier gefertigt hat. זה ראיתי. זה אגף 2, בילפינגר אשר חתם כאן, וכן לא אגפו של אייכמן. איך גם נכנס הרייכספירר אס פתאום לרייכסמיניסטריום דס אינן? לא ברור. פה יש עוד משהו. מר האוזנר, ב-1088 כתוב im Nachgang zu Ziffer 10 meines Schreibens vom 10.01.200. נכון. במוצג 349 אין ציפה 10. יש. למטה, לפני המילים, da Juden Angelegenheiten Federführer, וככה כתוב 10. אבל זה מסמך שלם או זה חלק של מסמך? זה שלם. כך זה הלך, המכתב הזה, השנלבריף של הייצר. 10. תודה רבה. מה זה פתאום 10 בהתחלה? סעיף 10. סעיף 10. איפה 9 סעיפים? הוא נוקט עמדה, אדוני, לגבי אותם הסעיפים שיש לו הערות בהם, ושבהם הוא חולק על רוזנברג. אבל זה גם כן לא... זה עושה רושם של חלק של מסמך, מכיוון שהוא כותב על מספר של שינויים שהוא מציע, אבל בעצם מופיע שם רק שינוי אחד. כן, הוא אומר שהוא יביא לידיעתו את השינויים המבוקשים על ידו. גם זה אינו עולה ככה, מפני שבבראונה מפה זה פרק 9 ולא פרק 10. Richtlinien für Behandlung der Jugendfrage. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה אוברשטרומבנפירר, או אתה כתבנית?
On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.